יש הרבה גוונים של שנאה. ולכל סוג של שנאה יש את הטעם המיוחד שלה. תחשוב על פרופגנדה של מפלגה פשיסטית, לוקחת דעות, מנסה להקנט אותן. פייסבוק עושה משהו אחר. היא לא שותלת דעות בתודעה שלנו, היא שותלת את התודעה שלנו בתוך הדעות שכבר יש לנו. זה האירוע שאנחנו נמצאים בו. תאגידי תשומת לב שגודחים בתודעה שלנו כדי לשלוף משם עוד ועוד מנות של תשומת לב. אנחנו נמצאים רק שני עשורים אחרי ראשית המהפכה הדיגיטלית, וכבר הדמוקרטיה שלנו בסכנה. כיתוב פוליטי מפרק את הדמוקרטיה שלנו. יש עוד משבר, משבר פסיכולוגי של חרדה, של דיכאון, של ביקור, וכל אלו מההשלכה הלא מתוכננת של המהפכה הדיגיטלית. אז אנחנו מבינים שאותו בחור שגולל כזה לילה שלם ומרגיש שהטלפון שלו הביס אותו, זה לא הטלפון הביס אותך. לא היה לך סיכום מתחתחילה. יש תעשייה אדירת מימדים שעובדת בלהביס אותך. אם אתה מקבל מוצר בחינם, כדאי שתחשוד שאולי אתה המוצר.